צריך לדעת שיש הבדל עצום בין בית שחנכו אותו בדברי תורה, בית שלא חנכו אותו בדברי תורה. צריך שהרבה אנשים קונים בתים, לא עושים חנוכת בית, משום קשה להם, אין להם כסף, כל אחד רוצה סרק. עושים בר מצווה, משקיעים 100,000 שקל באולם, 30,000 שקל בדזמורת, 20,000 שקל בצלם. בתפילין המצב הכלכלי דחוק, אבל לא מבינים שכל העתיד של אלה תלוי בתפילין. הסעודה הזאת של בר מצווה, אגב, יהיה וואו, אחרי 4-5 שעות, כבר ברוך השם רצח על האוכל הזה, נתעקע לו מזון, זה לא נשאר כלום, זכר לא נשאר. אבל התפילין זה הדבר היחיד שלך איתו כל החיים. בנית הבית, אמר הקדוש ברוך הוא, מקדימה אני מאשלם. מנתן לך 1,000,000 או 2,000,000 או 3,000,000 או 4,000,000 או 5,000,000 לקנות בית. זה רק מזוזות באיזה 1,000-2,000 דולר אין לך. אתה לא מתבייש. אוקיי, מחר, ילדים יצטרכו ישווה, אני אגיד לך, אין. אני אגיד לך, נגמר, לא זמין. אבל למה השכן יש לו? כי השכן יש לו דרך ארץ, וידע להגיד תודה רבה. אז אתה יודע, גם פעם הבאה, אתה תוכל להשפיע עליו. דרך ארץ, הבנה מינימלית. מה גם אני אגיד לכם? שיש הרבה פעמים בבית הרבה מזיקים. גם בית חדש, אף פעם לא גרו שם, יכולים להיות מזיקים. מצד הקרקע, שהייתה, היו מזיקים בקרקע הרבה אלפי שנים, שהייתה בתור קרקע, אבל היה יישוב, שכונות חדשות, כל מיני מצבים. שם יכולו להיות מזיקים. זה היה טריטוריה שלהם. פתאום אדם קבל עליו, אבל מלכות שמיים, ועוד תורה, וקדושה, ו... זכה לבנות בית בקדושה, כל מעשה בשם שמיים. אז חנוכת בית דוחה כל המזיקים האלו, מפריד כל הקליפות, מפריד כל כוחות חיצוניים, מזיז הכל. וזה חשוב מאוד שאדם יצא חנוכת בית. לא צריך להשתולל, אבל חשוב מאוד מאוד. הלימוד הזה של חנוכת בית, מנחה, פתח אליהו, קטורת, ערבית, ברכות, סעודת מצווה, תפילות שעושים שם תיקונים, קביעת מזוזות מהודרות. זה סוד עצום יש בזה, יש בזה כוח עצום לשמר את המקום מכל מיני מראים בישין, מכל מיני אורחות לא טובות, מכל מיני מזיקים, מכל מיני עובדות קשות. זה דברים הכי חשובים בעולם, אחר כך אתה רואה שיש יישוב דעת לדיירים שגרים שם, אבל שלא מקפידים לזה, אין יישוב דעת לדיירים שגרים שם. ואז כל פעם נשברים דברים, מתפוצצים דברים. למה? כי יש אחיזה לשדים במקום הזה. ואחד התיקונים הגדולים זה חנוכת בית. חשוב מאוד לעשות את זה. אמרתי לכם, מי שיש לו דעת של תורה, תמיד עשיר. לא חסר לכם. עשיר זה לא מי שיש לו שכונות. עשיר מה הוא צריך, אז כל זה מין לו. אם אחד צריך 100 שקל, יש לו. צריך 100 מיליון שקל, גם אותו דבר. אותו צינור שיהיה לך 100 שקל, באותו צינור הוא גם 100 מיליארד. שאלה מה אתה צריך, מה הזמנה? אדם משקיע בבית 2,000,000 שקל, מגיע לחנוכת בית, אין לו כסף לעשות אפילו סעודה קטנה. כשהוא מגיע לקנות מזוזה או קונה מזוזה קטנה, עוד כמו של הסוכנות. כמו שקופת חולים כללית כזה, אתה יודע, משהו עלוב כזה. אני אפילו בתמונה מתבייש בדבר כזה. חבל, צריך לדעת תמיד על מה לשים את הדגש. איפה שורה ברכה בביתו. היית תקוע עם בית, 5-6 שנים למכור אותו, לא הלך. פתאום השם שלח לך ברכה, בום, מכרת. מה דרך ארץ? מינימום. כמה מכרת? 2,000,000? כמה? 200,000 שקל? תגיד, זה לא שלי. זה מעשר, זה של בית המדרש. שים את זה בצדקה. לא, מה קרה לך? מה אשתי תעשה? מה, מי בכלל? מה? מחר ילדום לב, מה? או מה היא תעשה? אתה תקים אוהל של אבלים יפה, תעשה שם שבוע שלם עם האווררים ונטות, ואם גם מתרעם אז עליך ואתה גם מרוקאי, אז יהיה אוכל כל השבוע בלי הפסקה, כאילו האוכל הזה יקים אותה מהקבר. מה אדם יעשה? ומי יעמוד לאדם אם לא צדקות וחסדים? מה אתה עושה טובה? עושים לך טובה, מה זה? אמר הקדוש ברוך הוא, אמר כנסת ישראל, תחזיק לי טובה, שמלתי את בני. אמר לו, מי נתן לך בן שתמולי אותו? תחזיק לי טובה שעשיתי חנוכת בית, ומי נתן לך בית שחנכת אותו? תחזיק לי טובה, שעשיתי ככה, ומי נתן לך? מה זה מובן מאליו? נולד לאדם בן אחרי שנים רבות, שציפייה, זה עשה ברית יצחק, ומי יש את המידה החכם, שימדו בזוהר הזה, זוהר שברית מילה, עשו תיקון לילד הזה, לשמור עליו, זה לא מדלגים שום מילה בלימוד הזה. עשה סעודה יפה, עם שירים, עם שמחה, עם פיוטים.
לא, חבל על הכסף. חושבים רק על הכסף. רק לא חושבים מה יקרה להם אחרי אריכות ימים. פעם אחת קרי, פעם אחת שזל, אתה יודע כמה תיקון צריך בשבילו? אתה יודע כמה שנים של תופת צריך לעבור בשביל לנקות אותו? אם תזכה לנקות אותו, תקן אותו. עושים מהתפל העיקר. הדבר הכי תפל בחיים זה כסף. עשו אותו יותר מאליל, יותר מפולחן. בשבילו מבטלים תפילות, מבטלים את כל החיים. הם לא מבינים שזה המפתח של החיים. זה דבר תפל ביותר. מה? אם אדם נהיה צינור, כל מספרים שבעולם יעברו אצלו. הכל קל עליו, קטן עליו, הכל קטן עליו. אם עושים השם שמיים, הכל מצליח. הסכנה, שאדם חושב איך הוא בונה עסק בשבילו. הוא במרכז, והקדוש ברוך הוא אמור לשרת אותו. אם אתה הפך את המרכז הפולחן, והקדוש ברוך הוא אמור לשרת אותך, אז אתה איתה. לכן מפה מתחילים להיכשל. מי שעושה לשם שמיים, לא נכשל בכלום. לא מפחד משום צעד. הקדוש ברוך הוא משר שכינה, ויש לו ברכה, ויש לו סייעתא דשמיא. ואדם שמדקדק במצוות, זוכה לשפע גדול. מדקדק גם, לפעמים קצת חסר לו קצת כסף לשלם, כל מיני הוצאות, לא נורא. קדש, העולם גלגל, מהר מאוד הקדש ברוך הוא מחזיר, ומשפיע שפע גדול. ולמה תסתכל על המחה, תסתכל על היום. אין להקדש למקומו שאתה מלבד. תחיה את ההווה, תאכל כל יומה שיש לך. תהיה שקוע בעבודת השם שלך. תראה היום, עבדת את השם מספיק, השקעת אותו בתפילת שחרית, השקעת בהשכמה קצת, למדת משהו לפני התפילה, קצת עם התפילין אחר כך, הספקת לעשות כמה צדקות, כמה חסדים, כמה גמילות חסד, הסברת פנים לכמה יהודים, היית להם לעזר וסיוע, נו, זכית, מה אתה רוצה? זה נקרא להפוך את החושך לאור. יהודי צריך להפוך את חושך הקליפות לאור של הקדושה. חושך זה העולם של הקליפות. לכן כל השירים שלהם, שזה שירים של הרס, של אהבות נפולות, של חושך, של יצרים רעים, לא עלינו. את החושך הזה של הקליפות צריך להפוך לאור קדוש. כל העניות הדעת הזאת, שהיא מקור של כל התאומה והנפילות, להפוך לקדושה, למקור להשראת שכינה. והיינו לקחת את העצבות, את הדיכאון, את מרירות הנפש, את הכעסים, את חוסר הסיפוק מהחיים, את הקנאה בזולת, את צרות העין, את כל הפינות האפלות שבנפש שלך, את כל התסכולים והתסבוכות שלך עם עצמך, עם כל התאוות המוזרות שיש בך, ולנתב את כולם לרצון השם, לרצון השם השלם ואמיתי, ולא לרצון שלך. תזכור, נסתוות, אתה נשוי, ונסתוות בעונתה, לא יקרא, לא עונתך, עונתה. אתה נפגע כי לא יתאים לה משהו. בסדר, אז מה קרה? מה, היא לא בן אדם. אתה משועבד לה, לא משועבדת לך. היא גם קצת בנקודה הזאת, אבל לא מעבר. וככה אתה הופך את כל נקודות האפלות שלך לאור. משום שכל מה ששייך לקינטור וקטגוריה של החושך והאפלה, זה שייך לסתרה אחר. מה שייך לרצון השם, לקדושה, זה רק האופטימיות. אדם אופטימי, תמיד שמח. מרירה למי יתקם, וכן להפוך את מרירות העולם, שמקבל את החיות שלו מקליפת נוגה, שהוא בא רע, ומי אותה טוב. כמו שתראו בתניא, סוף פרק א'. יהודי צריך להפוך את, למתוק, לטוב, לקדושה. צריך לדעת שהעולם הזה הוא מאוד מריר. בפרט מי שמתקרב לעולם הזה ולפוליטיקה שלו, אוי ואבוי, כל כך מזוהם, כל כך מזוהם. כל דבר אדם נפגע, לוקח ללב, נעליו. צריך לדעת שאסור להיות מדוכא מכל דבר. אסור להיות מר נפש, להיות מריר כל הזמן. אנשים כאלו, כל דבר מכעיס אותם. הם כועסים על האוכל, הם כועסים על נשות, הם כועסים על הילדים שלהם, הם כועסים על המעביד, על השכנים, על כל העולם הם כועסים. בלי שום סיבה מוצדקת. לא כדאי לך להיות מאלה. להפך, אתה צריך להפוך את כל המר למתוק, להיות חלו. חלו בערבית זה מתוק. מאז מהרים המתוק מדבש. מתוקוש, מתוקו מחלו מדובשה. חלו זה מתוק. אבא מספר, לפני המון שנים, ל-60 שנה, שהיה לומד בישיבה בירושלים, היה מצב כלכלי מאוד מאוד קשה.
אתה מגיע את הבכית, שם מאוד מבוגרת וצדיקה מאוד. ואתה אומרת לבחורים את הקליפות של התפוזים, אל תזרקו. תביאו לי, אני אכין לכם ריבה למחר. ככה היית אוסף את כל הקליפות, והיית מכינה עם ריבה טעימה. לא נשאר מהריבה של הכלום. הם נקיקים את האצבעות, זה היה פלא פלאים. ואז הבנתי, אומר, חופרים את הקליפות, מחשוך לנורה. ממרירה למתקה. כי נזכר לי בפרק למדבר בערכות שתחליט במטרה שכל העולמות אינם בעולמות העליונים, אשר בעולמות העליונים אין חושך, ואי אפשר להפוך חושך לאור. אלא התכלית היא בארץ הזו הגשמית המלאה בחושך ומרירות, מהתלונות ונפילות וכל מיני אתגרים שבני אדם עוברים, שהיא תאיר בכבוד השם. הידי זה יהפך החושך לאור ואמר למתוק. זה המעלה במה שימלא כבוד אדוני את כל הארץ הזאת דווקא, במה יש חושך, ועל ידי זה הוא יתרון האור. אז בואו נסכם. סיכום. יש כאן 6-7 סעיפים שכדאי לקחת אותם. א', השם יתברך ברא את כל העולם, הוא ברא את האדם מהעולם הזה, כדי שיוכל להשרות את השכינה גם על הדומם, ועל ידי כך הוא יקדש אותו. וצריך לדעת שבכל מקום שתשרה שכינה, הוא יהיה מאופיין, תמיד נקי, מבריק, שמח, תמיד מאיר, תמיד נוצץ. גם הוא פשוט, אבל הוא נקי ונוצץ. איך כתב הרמב״ם בדעות על בגדים, על מלבוש של בן תורה, הוא לא צריך להיות איזה יקר, איזה מותגים משגים, מפוצצים, בגדי זהב ומשי, לא. פשוט, אבל מבריק, נקי, נוצץ, מכובד, מכבד את לובשיו. כל פעולה שאדם קדוש מכבדת את כל הסביבה. ולכן אדם צריך להיזהר בכל פעולה גשמית, לכוון בה לשם שמיים, ולא לשם תענוג מעבר לעולם הזה. אומר היושר דברי בן, גם אם בא תענוג כדבר מה בכך, אבל לא בשביל התענוג אתה עושה. אתה עושה כדי לשמח את השם. ואדם שזוכה לבנות בית, או לעשות כל דבר חדש, יחשב איך אני גורם להשרות שכינה בבית הזה. בדבר החדש הזה, באוטו הזה, ברעית הזה, בפעולה הזאת, כל פעולה שלנו, איך אנחנו יכולים לגרום להשרות שכינה. כשאנחנו זוכים לגרום להשרות שכינה, אז אנחנו זוכים על ידי זה לשפע גדול. ומתוך השרת שכינה זוכים לבהירות גדולה. באדם שזכה לקנות בית, יזהר מאוד גם לעשות לו חנוכת בית. וכך לימוד והברוכות שעושים בבית, אותה שהגורם לסלק אותה מרין בישים ומזיקים בבית, כמו שהסברנו מהמקובלים מקודם. עצם קביעת מזוזות, תפילת מנחה ערבית, ברכות, סעודת מצווה שיש שם, הודעה להשם, יש בזה תועלת מאוד מאוד גדולה. אדם שזכה בשעה טובה, השם זיכה אותו גם, זה בן זכר, לימוד בלילה של הבחית, כתוב בזוהר הקדוש, והלימוד הזה נמשך שמירה עליונה לתינוק. יש איזה מרמינן, איזה שינדלת אחת, שזה העבודה שלה. מרמינן לקח את התינוקות האלו, חס ושלום. וזו סכנה מאוד גדולה, מהלימוד הזה נהיה שמירה מאוד עליונה. גם למדנו שתמיד צריך להיות בשמחה, כל מה שעובר עליו, בין טוב, בין רע, כי הכל מכוון ממנו יתברך, והכל לטובתו. דבר נוסף, אדם צריך לחיות את ההווה, לא לחשוב הרבה על מחר, ואז אם מגיע שעה של שמחה, יהיה שמח. צריך משהו אחר, תשקיע תמיד, תחיה את ההווה, תדאג שההווה יהיה נכון, במילוי, ברווח, כל יום הקדוש ברוך הוא שיתן לך חיים, מה זה יאיב חיי, יאיב מזונה. הוא ידאג לזה. במורה השישית, תפקידו של כל יהודי להפוך את החושך לאור, את העצבות והמידות הרעות שיש בו, לאור של קדושה ושמחה. ואז מתוך השמחה הזאת ניגש ללימוד תורה, והתורה גם בטבע של אנשים משמחת, אז עם מלא נתפס בו התורה הקדושה. ואז הפך להיות מעין המתגבר ונער של הפוסק. היה אדוננו רבנו הגר"א מווילנה. מביא ששעה של לימוד תורה שקולה כמו שעה של לימוד תורה בשמחה, שווה כמו 8 שעות מתוך הצוות. ועיקר הכוח של לימוד תורה זה השמחה שבתורה. והשמחה הזאת מקנה קניין מאוד מאוד חזק בנפש של האדם. האדם צריך להיזהר שלא להיפגע מכל אחד, שלא לקרוס לכל דבר,
לשמוח ולשמח את כולם תמיד, ובכך הוא זוכה להפוך את המר למתוק, שמזכה אותנו שכל ההווי שלנו יהיה לשמח אותו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.